תובנה שלך משמחה רוטמן, הקשבת גם לרעיון. אתם, מקורבך, אריה דרעי, הוא בין היתר אלה שבין הדורשים לבוא עם ה-D9 אל עבר הגבעה שם. ממש לא. אתה מפיץ תבהלה. אני מפיץ תבהלה, אוקיי. אתה מפיץ תבהלה. אבל תעדכן את דף המסרים, אני מפיץ תבהלה. אין לי שום בספי זה. אבל אתה מאשים אותי שאני מפיץ תבהלה? אתה מפיץ תבהלה. כבר שעתיים. אתה מפיץ תבהלה. אבל חוץ מלהגיד שאני מפיץ תבהלה. אתם לוקחים את אבי מעוז, שהוא אחד מתוך 64. אבל הבוס שלך רוצה לשנות את חוק היסוד. והוא רוצה פסקת התגברות, שלא תאפשר לבג"ץ לקבל החלטה כמעט בכלום ושום דבר. השאלה איזו פסקת התגברות? אני אומר אופה, פסקת התגברות זה דבר שנדון כבר שנים אחורה. טוב. אני אומר לך, התבהלה הזאת מיותרת. אני מציע באמת שאנשים יירגעו. לא יקרה טוב. שום דבר. אני שמחתי ששתיתי קפה היום בשבת בזה. ימשיכו לחיות. אולי אחד מכוסות הקפה האחרונים ששתיתי בשבת. ימשיכו לחיות את חייהם. אני רק מבקש במקום דיני, נגיד מחפורות. אם יהיו שינויים לטובת... מחפורות. אם יהיו שינויים לטובת מדינה עם זהות יהודית, או קצת דגשים יהודיים, לא יקרה שום דבר. כי מה לעשות? היו כאן בחירות. טוב, סרי, תודה. בואו נאמר שלום, הוא עוד מעט יהיה שר האורח הבא שלנו. בואו נגיד לו, ערב טוב. חבר הכנסת מיקי זוהר, שלום, מה שלומך? שבוע טוב ומבורך. לפני שניגע בתיקים בליכוד, ענייני מהות. תשמע, אתם הבטחתם לנו, גם אתה שמעתי אותך בראיונות שונים, קראתי פוסטים של בנימין נתניהו, שאמרת הדבר הבא, אני אדם ליברל, אני חילוני, אני לא אתן לחושך לרדת פה על המדינה, כי אבי מעוז הוא רק אחד. ובסוף, מה אנחנו רואים? שכן הפקרתם אותנו, שנתניהו נותן לאבי מעוז סמכות כל כך משמעותית, קורע אותה ממשרד החינוך ונותן לו אותה? עם סעיף קטן שולי. זה טעות? עם סעיף קטן שולי, שבטח לא הספקתם לקרוא. שמה? שכל דבר שירצה אבי מעוז לעשות, זה יהיה אך ורק באישור ובתיאום מלא עם ראש הממשלה המיועד. אני לא ראיתי את זה בהסכם הקואליציון. אז הוא קיים? תקרא. מה, יש נספח להסכם? יש סעיף ברור בתוך ההסכם, שאומר שכל פעולה שאבי מעוז ירצה לעשות, זה יהיה אך ורק באישורו ובתיאום מלא עם נתניהו, ראש הממשלה המיועד. רגע, סר. רגע, האם נתניהו יאפשר זאת כפי שאתה מכיר אותו? אתם הבטחתם לנו, אבל אני שואל, מיקי. אתה מכיר את נתניהו שנים. אני מכיר אותו שנים, ואני אומר לך שנתניהו, מהיכרותי איתו, סליחה על הביטוי, נגעל מאבי מעוז. אני לא יודע, אני לא חושב, אף אחד לא נגעל. אני, בתפיסות העולם שלו. תפיסות העולם, אל תגיד את זה. לא מאבי מעוז כבן אדם, חלילה. אני מתנצל בפני אבי מעוז. ספי. מהתפיסות של אבי מעוז, מקבל. אבי מעוז יש לו עמדות וזה זכותו. אנחנו בחיים במדינה דמוקרטית. מותר להחזיק בדעות ככל שאתה רוצה. אז אני שואל, איך עם תפיסות עולם? נתניהו מחזיק בדעות שונות. ליברליות, הפוכות לחלוטין משלו, מפקיד בידיו סמכויות כאלה. איך יאיר לפיד הליברל ומרץ הליברלים עשו קואליציה עם רע"מ? איך הם עשו קואליציה כזאת? הליברלים הגדולים. עוד שנייה, איך הם עשו קואליציה עם וליטה שאמר ש... אני אענה לך, כי לא הפקידו בפני וליטה, שום סמכות כזאת. אתה יודע מה הוא אמר? לא הופקדה, אתה צודק. אמר דברים קשים מאוד. וליטה הוא הומופוב. אז איך איתם הם עשו קואליציה? הכל נכון. וגם עם המשותפת הם רוצים לעשות קואליציה שהם אנטי ישראל. אז הם היו בסדר. לא, לא, כי לא... אנחנו לא בסדר. מיקי, לא הופקדה בידם שום סמכות כזאת. אגף שלם במשרד החינוך, אתה משווה, מיקי? אתה יודע מה זה? עכשיו אני מבקש ממך לא יותר מ-35 שניות להסביר מה הופקד בידיו. קיבלת. כי אני יודע, אני רואה את כל הספינים ואת כל הדברים, אבל שיהיה ברור. מדובר על נושאים של תכנים שמכניסים לבית הספר. אני עובר אגב תוך כדי על ההסכם, אני לא רואה סעיף כזה. אז תחפש אותו היטב. כן. יעלה על הדעת שמנהל בית ספר יסכים שיכניסו לו תכנים בלי שהוא מעוניין בהם? הוא יסכים בכלל? זה אוטונומיה מוחלטת של מנהל בית הספר. אני אגיד לך מה, כן. הוא ידאג שתוכניות, למשל, להעצמת מעמדן של נשים, הוא יוציא, פשוט לא תהיה, לא יהיה בנמצא למנהלי בתי הספר להכניס תוכניות כאלה. הוא אמר שהוא סימן כבר באותו רעיון תוכניות מסוימות, הוא יוציא אותן החוצה. אני הייתי גם בעולם המוניציפלי, ועבדתי גם מול מנהלי בית הספר. יש להם אוטונומיה מוחלטת לעשות כפי שההורים והתלמידים רוצים. ולכן אם אתם עכשיו חושבים שהספין הזה יהפוך אותנו למדינת החושך, אתם טועים טעות מרה, ואני מרגיע את הציבור בבית ואומר לו, אנחנו מפלגה לאומית ליברלית. זו הייתה טעות להפקיד בידיו, מיקי זוהר. אנחנו לא נוותר. זו הייתה טעות להפקיד בידיו את האגף הזה. אנחנו לא נוותר על הערכים הליברליים שאנחנו מאמינים בהם. נו. ומצד שני, אנחנו נשמח לחזק את היהדות בישראל, לחזק את מסורת ישראל. זו גאווה גדולה מבחינתנו, ואנחנו חלק ממחנה שמאמין במסורת ישראל. עכשיו, מי שעכשיו לוקח את הדברים שאנחנו רוצים לעשות לקיצון של חושך, ואני יודע מה, כפי שאתם מתארים,
שישכח מזה. זה לא יקרה. הליכוד הודיע כל הספינים הללו התבררו כספין אחד. חצי רשמית שזאת הייתה טעות. ספין אחד חסר שום בסיס. אבל הליכוד הודיע אתמול שזאת הייתה טעות. לפקיד בידו במרוצת המסע ומתן את התחום הזה. זה גורמים בליכוד. גורמים בליכוד. אני לא יצא לי, זה הקשה, אני לא חושב שזה ספין. זה גם אבי, אם היו ממנים אותו למחלק את גם מזה הייתה נהיה צערה. אני חושב שנתניהו מבין שהתחום החינוכי, של לקחת תוכניות החיצוניות החינוך לפקיד בידיו, זאת הייתה טעות, ואתה... אז בואו, נתניהו, לא שאתם נגיד, נתניהו מתדרך הערב, נתניהו מתדרך הערב, שהוא כסגן שר במשרד ראש הממשלה, לא יכול להזיז את הטלפון הזה מכאן לכאן ולהתקבל את שיעור. אבל כולם בסוף יצטרכו איתה עם נתניהו. רגע, אבל זו, יש פה, אתם מדברים. אבל יש פה שאלה שנשאלה. אבל לא ניתן לי, אמיתי. רגע, רבותיי, לא, אתם מתפזרים. האם זו הייתה טעות או לא הייתה טעות? כן, תענה על זה. הלכה למעשה, אם אנחנו כל פעם שנקבל החלטה, נתחיל לרעוד מפחד מהתקשורת, לא נגיע לאיפה שאנחנו רוצים להגיע. אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים. בסוף, אתה יודע איך אנחנו ניבחן? בעובדות. אוקיי. במעשים. לא בדיבורים. עכשיו תראו. אז אבי מעוז יושב בבית. השוני היחיד. אבי מעוז יושב בבית, צריך לדעת שלא תיתנו לו לעשות שום דבר? השוני היחיד שיהיה. אין לו טלוויזיה. בין הקדנציה, הקדנציות שהייתם רגילים אלינו, באותם 12 שנה שהיינו בהנהגת המדינה, לבין הקדנציה הנוכחית, זה שאנחנו נמשול. אנחנו נמשול, בגדול, אני חייב. ואנחנו נמשול בצורה עניינית, מקצועית, רצינית. שבוע הבא כבר ישוב. אנחנו לא נחשוש. שבוע הבא ישוב פה, מה עושה? אנחנו לא נחשוש מביקורת שתופץ נגדנו. אבל אתה לא עונה לי, אתה מבין, שאלתי. על כל פסיק שאנחנו נעשה. על האגף הזה. אבל אני אגיד לכם מה שיקרה. עם ישראל ואזרחי ישראל יהיו מאוד מרוצים. תראה, מרוב שאתם מושלים, מיקי זוהר. מהניהול שלנו, מאוד מרוצים. בינתיים אנחנו מסתכלים, אתם לוקחים... תהיה פה מנהיגות. אתם לוקחים משרדים שההמשכיות... שתהיה לטובת אזרחי ישראל, לביטחונם, לכלכלתם, לרווחתם. לא לפי מה שנוח ל... אתם לוקחים משרדים שההמשכיות והרציפות בהם... אנשי מערכת המשפט. אני כמוך יודע, ההמשכיות והרציפות בהן היא קריטית. משרד התחבורה, ישראל כץ עשה דברים יפים, צריך לומר שהוא היה הרבה זמן במשרד התחבורה. משרד החינוך שכל רגע מתחלף בו שר, ועושים שם רוטציה, ועושים רוטציה במשרד האוצר בין שני שרים בעלי תפיסות עולם כל כך מנוגדות. זה ניהול מרשים בעיניך? אחרי קואליציה. זו משילות? אחרי קואליציה שהיה בראש ממשלה עם 6 מנדטים, שר אוצר עם 7 מנדטים, ושר ביטחון עם 8 מנדטים, שרי בריאות ואיכות סביבה עם 4 מנדטים, המסע ומתן הופך להיות יותר קשה לכל אחד שמנהל אותו, גם לנו. אתה אומר, התקדימים של בנט מקשים עליכם. מאוד. אם אתה שואל אותי, אבל בהלכה למעשה, ששר הביטחון זה ליכוד, שר החוץ זה ליכוד, שר המשפטים זה ליכוד, שר החינוך זה ליכוד, שר התחבורה זה ליכוד, שר התרבות והספורט בעזרת השם. יור כנסת, זה אתה. יור כנסת. בוא נדבר על זה. רק חצי. יור כנסת. זה התפקיד שאתה רוצה אבל, נכון? אמר רק חצי, לא יהיה חצי. בלי הטוטו. לא יהיה, לא יהיה... אז פינה שאתה. רגע, הנה, יש כותרת, יפה פתחי. או תרבות וספורט אומר מיקי זוהר, או כלום. לא, יש תיקים אחרים. יש את משרד הכלכלה. אבל זה התיק שאתה רוצה בעיקר, נכון? יש בעירות. אומרים שאני הכי מתאים לתפקיד הזה, אני לא יודע. אני שומע שזה בדרך כלל. אני לא יודע, אני מחכה לראות. מיקי, עזוב אותך, אני צריך לשבת עם נתניהו. נתניהו בסופו של דבר יצטרך לשבת איתי ולהציע. אני לא יכול להכריז על עצמי כשר לפני שנתניהו הציע לי את התפקיד. מה שיקרה זה כשיסתיימו כל המשאים ומתנים. אז לא התחלת קצת לשבת עם חילי טרופר ללמוד את המשרד, לא? שיגמרו כל המשאים ומתנים עם יתר החברות. נתניהו יושב איתנו. עכשיו, אני מבחינתי יודע שנתניהו מעריך אותי, יש לי מערכת יחסים מאוד טובה איתו, של הרבה מאוד שנים, ועשיתי 8 שנים טובות בקואליציה, אני מניח שלי יוצא. אתה תראה שבעוד שבועיים כל תלמידי ישראל שרים מעוז צור ישועתי, ואחרי זה הוא יגיד שזה לא בהסכם. ספי, שתי נקודות. אבי מעוז... למה? אתה יודע מה הפירוש של מעוז צור ישועתי? לא, אני מת על אלה. יש לי עגלה ריקה. לא, לא, אתה יודע מה הפירוש... אתה יודע מה הפירוש של... אתה יודע מה הפירוש של קדיש? מה הפירוש של מעוז צור ישועתי? לא, לא, לא. אני אומר, איזה עגלה ריקה. אגלתי הוא לא ילד, אני אומר לך, אני שואל אותו. אני, ההפחדות האלה... לא, זה לא... לא, אבל האמת, האמת... לא, לא, אני לא, זה לא אישי. תן לי רגע להגיד לך. אבל זה בהומור חנוכה. אבל תן לי רגע להגיד לך. כולנו נשאיר... תלמידי ישראל, אני אגיד לך, תלמידי ישראל עם כל הטיק טוק והאינסטגרם, כבר לא יודעים שהוא... אני מודאג. תקשיב, אבל אבי, תן לי רגע לסיים, אבי. לא יודעים מה זה מעוז צור, לא יודעים מה הפירוש, לא של קדיש, לא ירושלים, לא כ"ט בנובמבר. אז אל תבהילו. יכול להיות שהם יכירו יותר טוב יהדות. רגע, סרי משפט ואני חוזר למיקי. לגבי אבי מעוז, סתם שתדעו, הייתה מחשבה שאבי מעוז עם הדעות שלו ילך לאופוזיציה. לדעתי, הקבוצות האלה שקמו בליכוד, הממורמרים העתידיים, גרמו לנתניהו... נגיד שעדיף שיהיה לו אותו כביטוח. עדיף שהיא כן. כן, אתה מאשר את זה, מיקי? אני באמת שואל את עצמי, מה היה עדיף? כן. שאבי מעוז יהיה באופוזיציה,
כיושב ראש הוועדה לביקורת המדינה וחבר בוועדה למינוי שופטים, או שמה המינויים שהוא קיבל עכשיו. אני חושב שצריך להגיד שהוא את השנה הזאת. הייתם נותנים לו להיות חבר בוועדה למינוי שופטים? אני חושב שהוא יהיה נהדר. זאת הייתה התלבטות? אולי יושב ראש ועדה לביקורת המדינה גם. כדי שהוא יהיו שני נציגים ימניים בוועדה למינוי שופטים מצד הכנסת. יכול להיות שבלי הוועד. יכול להיות שבאמת צריך לשקול את הנושא, שיהיה יושב ראש ועדה לביקורת המדינה, חבר בוועדה למינוי שופטים מהאופוזיציה. מה עם צה"ל? ואז נראה מה יגידו בתקשורת ובשמאל. רגע, לא, סרי, דיברת עכשיו. יגידו, אוקיי, זה הרבה יותר מרגיע, או שמא הם יבקרו גם את זה. תראה, חבר'ה, אתם לא מבינים שזה אוטומט אצלכם. מיקי זוהר, עוד לא קמה. אתם לא נותנים לנו הזדמנות, עוד לא קמה ממשלה. בדיוק, עוד לא קמה ממשלה. תנו לנו שבועיים של חסד. לא מאה ימי חסד, שבועיים של חסד. גיבור ישראל, סגן אלוף אלפסי, מג"ד צבר בגבעתי, חוטף ערימות של רפש ברשתות החברתיות, לא בגללכם, אני חייב לומר, בגלל שותפה קואליציונית שלכם. ומה אתם עושים? איך אתם מגינים על מג"ד בצה"ל? תשמע, אנחנו היום נמצאים במצב בו העם נתן בנו אמון מלא. כן. ובמקום שאתם תכבדו את העובדה הזאת, אנחנו כל היום חוטפים ביקורת בבוקר ערב, ועוד לא היינו דקה אחת בעבודת ממשלה. עכשיו, תראו למה זה קורה. משום שאני שומע את אייזנקוט קורא למיליון אנשים לצאת לרחובות, ואני שואל את אייזנקוט, מול מי אתה רוצה להפגין? אולי מול מצביע ימין שנתנו בנו את האמון? אוקיי. למה לא להמתין? לפחות לשבועיים שלושה של עבודת הכנסת והממשלה, לראות אולי הקואליציה הזאת טובה, אולי עושה דברים טובים לאזרחי ישראל, אולי באמת באה בכוונות טובות וטהורות, ולא כדי להשמיד ולהרוס ולהחריב כפי שהם מנסים כל הזמן להצמיד לנו. חבר הכנסת מיקי זוהר, רגע, סבלנות. צורה מסודרת, תודה רבה לך. שבוע טוב. שבוע טוב. טוב. נעשה טוב. משפט קצר מכל, נגיע לך סרי, נעשה את זה לפי הסדר. אבל משפט, 15 שניות כל אחד, רועי דן. גם אם היו מנים את אבי מעוז לאחראי על חלוקת תה בישיבות ממשלה, זה היה הופך לבלגן וקרקס וזה, וזה לא משנה בכלל. דיברת על התקפות של המג"ד, מי שצריך להגן עליו זה חייל צה"ל, שבסך הכל אמר איזושהי אמירה. מול אנרכיסטים שלא צריכים להסתובב שם, וגם את החוק הזה צריך לשנות, כי יש גם חוק להפרעה לשוטר במילוי תפקידו, צריך להכיל את זה גם כן ביהודה ושומרון. ואני אומר, וצריך להגן על החייל הזה שיוצא מושפל. צריך להגן שחלק מהאילוצים של הממשלה הזאת, כי בצד השני אין פרטנר, אין לו גם אפשרות לאיים בשוט על השותפים הנוכחיים. אין לו מנוס.